משתמש סופי של מילים. אני רוצה להביא לך מישהו שהמילה, בעיקר המילה העברית, היא חומר הגלם שלו, היא הפלסטלינה שלו, היא הצבע על הפלטה של אותו צייר שאנחנו עומדים וצופים בו, וזהו רוני סומק, המשורר. בבקשה. ההגדרה שלך או הבחירה של המילה פלסטלינה היא בדיוק התחושה, כי יש מילון או מילון המילים מסודרות בסדר מסוים וכל אחד שולט א' ב' שלו והוא מסדר אותו בצורה כזאת שפתאום אתה מגלה נס שמתרחש כל פעם מחדש. ואני הייתי ילד כזה שנולד בבגדד ועד גיל 5.5 היה במעברה, אני הייתי ילד שעליו אפרים קישון אמר את המשפט הנפלא שישראל היא המדינה היחידה בעולם שבה ילדים מלמדים את אמא שלהם את שפת האם. ב-2010 ישראל היא עוד מדינה בכפר הגלובלי שקוראים לו עולם שבו ילדים מלמדים את אמא שלהם את שפת האם. אבל איזה אם? אם טבעי. הוא טייס מוכשר מאוד, היה מפקד חיל האוויר, עכשיו אנחנו נמשים אותו למטה. ומה שאני מתכוון לדבר היום זה אולי לא על הפרטים שקשורים בווירטואוזיות הטיסה, אלא מה הטיסה עושה לבן אדם, איך היא משפיעה על האישיות שלו. ואם הוא גם כותב, אז איך זה מבצבץ בין השורות של כתיבתו? אתה יכול להיקלע לשני נתיבים. נתיב אחד לכל היופי, והכוח, והעוצמה, והנופים המחליטים, והחגיגיות, והספורטיביות שיש בעניין. אתה יכול, כמו אנשים מסוימים, גם על הקרקע, לנתב את החוויות האלה, הנתיבים אובדליים, ובסופו של דבר להגיע לטרגדיה או לטראומה, כמו שקרה לסופר הזה ולגיבורו ולשיח קטן. אני כמובן מעדיף את הדרך הראשונה, תודה רבה.